יום לימודים, אמא מגיעה לקחת את הילדה מבית הספר. רוב שעות היום עברה הילדה עם דמות משמעותית אחרת. בדרך כלל זו המורה שלה. איך מתנהלים ביחסים העדינים הללו שבין מורה להורה? איך הילד שבאמצע יכול לצאת נזכר? יחסי הורים מורים הוא נושא לא פשוט שצריך לעבוד עליו. היום הכל כזה כאילו... אנשים עוברים כמה דרגים, המבנה ההיררכי הזה לא אומר מבחינתם שום דבר, זה משהו בחברה הישראלית שכאילו... בבית הספר כפיר בתל אביב החליטה המנהלת לתת למורים שלה כלים נוספים להתמודדות והזמינה סדנה העוסקת ביחסי הורים-מורים. יש מצבים שההורה לא יודע את הגבול בין התערבות למעורבות. מה מבחינתנו זה התערבות? החלפת מקומות בכיתה למשל, שההורה מתקשר ואומר למה את מושיבה את הבן שלי פה ולא את ה... הקרן לקידום מקצועי של הסתדרות המורים ומתח מציעים את הסדנה הזו לבתי הספר מתוך ההבנה שמדובר בנושא חם שעולה יום יום מן השטח. האסוציאציה הראשונה שקופצת לכם לראש שאני אומרת מפגש עם הורים. אני שומעת לא מעט מורות שמדברות על המצוקה הזאת שאין מספיק כלים אולי. את תהיה הורי הסורר. אוקיי. ואת תראי מורה. הסדנה כוללת בין היתר גם משחקי תפקידים שדרכם נכנסים המורים לתפקיד ההורים. שלום, זה אבא של עדן? כן. לצערי הרב, אני נאלצת להתקשר שוב. מה עכשיו? כשאנחנו מתקשרים להורים, לגבי מה אנחנו מיידעים אותם? היום עדן הפריע מאוד במהלך השיעור. הלא, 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 הקושי, מה אין? אני הייתי שמח לדעת אם הוא טוב גם בכמה דברים. תתקשרו. תיצרו קשר, רק להגיד את הטוב, בלי אבל ובלי חבל. יש פה אולי עניין של כבוד, כי יש פה עניין של חשיבות לילד. אני ההורה שלו, אני במקום הראשון, מי אתה שתגיד לו איך להתנהג? מצד המורים זה יכול להיות, אני למדתי איך להתנהג, אתה לא למדת, אני אגיד לך איך. היום הייתה לנו שיחה עם אמא, שאמרה, זה השיטות שלכם במדינת ישראל. ולי יש את השיטות שלי. הסדנה של בין הצלצולים בנושא יחסי מורים-הורים צוברת האהדה בבתי הספר ומקלה על המורים בעבודתם היומיומית. ילדים יוצאים מזה מאוד נזכרים כי הם נבנים מהאמון ומשיתוף הפעולה שנוצר בין שני הצדדים. ההורה מרגיש שהוא שותף, ששומעים אותו, שהצרכים שלו נענים, וכמובן המורים שהם צריכים, זקוקים לפרטנר.